אולי רק קולו. אתה רוצה לקרוא? אתה רוצה לקרוא? מה שאתה רוצה. את השיר הזה אני אוהב מאוד. אז אתה תקרא אותו. בכיף. זה בעמוד הראשון, אולי רק קולו. התחלפו פניו, לא היה ספק. הנה מביטים בי ממנו עניינים אחרים. אולי רק קולו נשאר דומה. עין היוצא להחזיק בכל המחשבות החריפות. מדבר עמי האיש על ביתו. אני אז בדקתי, אם מגוף קשה יכול לצאת ליטוף לבת עומדת ליד. גם נקודות בולטות גדלו על פניו בחיים נפרדים, לא מעוניינות באיש, לא בקולו. הוא מסביר, לא זוכר, מה שאדם לא זכר עד כה, כיצד יזכור לפתע כעת, בכל זאת מבקש לספר על ימי תחילת גופו. אומר שהיו לו סימנים רבים לכך שאליו אבו. קולו חיכה אפוא. מה השאל אתה? הרי אדם שואל, מוכרח כבר לדעת תשובתו. לא חושב שכשאנחנו שואלים שאלה, אנחנו כמעט תמיד יודעים את התשובה, או רק בגלל זה אנחנו שואלים? אני, האמת היא שהתחבטתי עם שתי השורות האחרונות של השיר כאן. הרבה מהשאלות שלי לפחות, אני חושב שלא, אבל... אז אתה לא יודע שאתה יודע. כן, זה יכול להיות. מה שקורה בשיר הזה, כמו הרבה מאוד שירים, אנחנו אולי תכף נקרא עוד איזה דוגמה, זה מין סאב-טקסט של מפגש. זאת אומרת, יש כאן ברקע מפגש אנושי אמיתי בין שני אנשים, שאחד מהם הוא במקרה משורר, והדיווח שהמשורר נותן לנו, הוא לא מה באמת קרה שם, אנשים לבשו, איזה אור היה, אלא רק הפנים של הפנים של מה שקורה שם, ובעיקר הפנים של, של הזולת. זאת אומרת, מי שמדבר בשיר הוא המשורר שככה אינו מאוד נוקבת ורואה דרך הדברים, לתוך הראש ולתוך הלב, ככה שהזכרנו אותם קודם, והוא מתבונן פנימה, הוא בודק אותו, ועומד על היחסים בינו לבין הבת שלו ועוד ועוד ועוד. עכשיו, מבט מסוג כזה בשירים הוא מתנה מאוד גדולה. אני ככה, אחת השאלות הראשונות שאלו לי היא ביחס בין השירה לבין החיים. זאת אומרת, ככל שירי, ברור לי שזו מתנה נהדרת. כרגע בחיים זה יכול להיות קצת מפחיד. זאת אומרת, אני גם ככה עברתי על השירים, אמרתי לעצמי, אוקיי, אנחנו נדבר כאן במשך איזה שעה, שעה וחצי. השד יודע. ויש לזה משהו שהוא... עכשיו בלצון אני לפעמים אומר לאנשים שמרגיזים אותי, אם תרגיז אותי, אתה תופיע בספר הבא. אז לבד. גברת רוצה לשאול משהו אם אתה מרשה. שנייה אחת, אני רק אשלים לשאלה. אני כן רוצה לשאול לגבי המפגש הזה ולגבי המפגשים אחרים, אם באמת ככה, איך אתה רוקד על שתי החתונות האלה? זאת אומרת, איך אפשר להסתובב, להתנהל ככה בשירים ולהתנהל גם... בחיים, במשפחה, זאת אומרת, איפה המבט הזה תופס מקום בחיים האמיתיים? תראה, התשובה האמיתית, וכבר הגעתי לגיל שצריך להגיד, להשתדל להגיד, לומר את האמת, שזה לא הולך טוב ביחד. ויש בזה ממד של עינוי, שגם קשור במבנה במחשבה של, איך נקרא לזה, אובססיות מחשבתיות שכמעט לא מפסיקות בכל מיני מובנים. השירים זה הדהודים שלהם במידה מסוימת. הנכון הוא אבל, שהשירה שחיה בתוכי, וזה חלק מהבעיה שלי עם חלק מהשירה היום שנכתבת בארץ, אני חושב שנתנו דגש מוגזם ביותר על הצד הצורני, והזניחו, כמובן אומר בחלק, לא את הצד התכני. ואני חושב ששירה טובה חייב שיהיה בה גם צד תכני. לא שילכו וימציאו את זה, או שיש לאדם הזה או שאין לאדם הזה. ויותר מדי היום ההתפעלויות סביב איזה משחק מילים או איזה דימוי, וואלה מצאתי איזה דימוי או מטאפורה, יש לי שיר. החלקתי על הבננה הנכונה. ואני חושב ששיר שאין בו תוכן, פעם חשבתי על הביטוי, והעניין מה יהיה עליו. אוקיי, זה וזה וזה, צריך גם שיהיה עניין. זה מחבר אצלי את החיים היומיומיים, את המציאות, את האופן שאני חי אותה. במידה רבה, אלה החיים האמיתיים שלי. אני רואה אדם כזה, אני רואה על פניו דברים כאלה, או כל מיני סימנים, או כאלה, אני יודע, אבא שלי קורא לזה בוטונים, אתה יודע כל מיני זה. זה מרתק אותי, מה חי בזה, מה לא חי בזה, מה השיחה של אותו אדם עם תחילת גופו, השינויים שהוא עבר, ובדרך כלל הכל הוא הכי פחות משתנה. אתה יודע, כשתדבר אדם שנים בטלפון, קולו יישאר די דומה. פתאום תראה אותו אחרי 20 שנה ברחוב, לא תדע עם מי דיברת. אפשר לדבר על נשים, מה יכול לקרות אחרי שנראה אותם וזה, אז אנחנו... כל העניינים האלה, הם מערבבים את המציאות ואת השירה,
באופן, מצד אחד הוא עינוי, מצד שני הוא מרתק, והוא חסד גדול שתודה לאל יש בתוכי שבלעדיו אני לא רוצה להיות, וכבר מרצה השם שלא יהיה, אבל זה נכון שהרבה פעמים זה עושה, עכשיו, זה גורם לכל מיני דברים מאוד מצחיקים גם. זה גורם לזה שבזמן נניח פגישות או עבודה, אני כותב לעצמי כל מיני פתקים שבכלל לא נוגעים, ואנשים מסביב חושבים, הוא בטח תכנן איזה מהלך עסקי מבריק עכשיו וכתב לנו איך הוא יסדר אותנו, וזה בדרך כלל הערות פנימיות שלי על הלכי נפש. וזה מצד שני, מכניס גם הרבה פעמים את עולם המעשה לתוך השירה והפרוזה, אז זה מעורבב במוח הקטן הזה שלנו של מילימטר על מילימטר, הכל מתערבב. אתה צודק, אתה יודע אגב, בלי קשר, רק הזכרנו את אורי צבי. אורי צבי היה אדם מעונה, משורר גדול וגאון גדול, מעונה. אצלו, לפי דעתי, זה מאוד עמוק מסיבות פסיכולוגיות. זאת אומרת, אני חושב שלעולם הוא לא יכול היה לחזור לחוויה עם אישה, למרות הקשר המיוחד שהיה לו עם אליזה, לאור הקשר שהיה לו עם אמו, וכנראה עם איזו אהבת נעורים מסוימת. הוא היה מעונה כי הוא חי בתוכו כל הזמן את מלכות ישראל. ממש חי אותה, לא כאחד שכותב פילוסופיה על זה. זה ההבדל בין משורר לפילוסוף. שמשורר חי את הדברים שאולי פילוסוף מגיע לתובנות יותר גבוהות, אבל הוא לא חי אותם. הוא היה אדם מעונה. עכשיו, אז העניין הזה, אצלי זה כמובן ברבדים אחרים, פחות אידיאולוגיים אני חושב, ויותר תודעתיים ורגשיים. אבל אתה צודק, זה מפגש לא פשוט, אבל זה מפגש שאני מאוהב בו. אני לא, זה כמו אישה שאתה אוהב, וכמו ילד שאתה אוהב, זה ככה, זה בדיוק ככה, אותו דבר. והתוכן, מה שאתה קורא תוכן מבחינתך, זה הפנים הזה, נכון? הפנים הזה. הוא חייב להיות פנים. כן, אני לא מתכוון על שירה מגויסת, אני לא סובל שירה מגויסת, שמישהו אומר עכשיו במקום לכתוב מאמר, נכתוב שיר, למה צריך להעלות את קצבאות הזקנה, או למה ישראל צריכה להתקיף את איראן, או למה אני אלך לים. אוי ובוי. אני מתכוון אבל ששיר שלא מבטא גם עולם של תכנים, של מאבקים פנימיים מוכנים, של חסר לי בו, אני לא אומר שנהפוך כל שיר לאיזה מסה, מה פתאום? אבל אתה יודע, הפלא הגדול, איך כזה דבר יכול להיות קומוניקטיבי ושירי ומוזיקלי, זה הפלא הגדול, שמצליחים בזה, זה חסד. אולי נקרא עוד שיר כזה, נעבור לעמוד השני שנמצא אצלכם. אתה רוצה רק הגברת שרצה לשאול משהו? סליחה, כן. ‫העין היוצא להחזיק ‫בכל המחשבות החריפות. ‫והייתי רוצה ש... ‫בסדר. ‫הכול הוא לא דבר ננגע. ‫הוא דבר מאוד עמוק בחיי אדם, ‫הוא גם... העולם נברא בדיבור, ‫יש בו עוצמה אנרגטית עצומה, ‫אבל הוא בלתי... אולי בגלל זה ‫אי אפשר לגעת בו. הכל מבטא את המחשבות הכי עמוקות. מבונן שמחשבות חריפות זה מין מטאפורה. בגלל שזה ביטוי שאני גם אוהב מאוד חריף, אולי בגלל שכשהייתי ילד הייתי אוהב שאבא שלי ייקח אותי לאכול אוכל חריף, לא יודע. בכלל החפצים והמאכלים וכל הדברים האלה אצלי שותפים מאוד הכרחיים ולגיטימיים בכל, אני סופר אותם חזק. הכל הזה שלכאורה מצד אחד הוא עין, מצד שני, עליו מוטלת המשימה ולפחות התקווה הגדולה שהוא יוכל להכיל, להעביר בין אדם לאדם, בין מחשבה למחשבה, את כל המחשבות החריפות. את כל הדברים העמוקים ואת כל הדברים החיוניים. נבחרתי בטוב וברע, לא הייתם מתים, לא הייתם מתים, לא הייתם מתים. לא הייתם מתגעגעים לולא לבד.